תקשיבי, את היית מעולה. אני לא צוחקת. כזאת מעולה. אין בחיים שלי לא ראיתי דברים כאלה. תקשיבי, אני לא מבינה. את ראית את הפרצוף שלה שהיא הסכימה וזה? אין, אני לא מאמינה שהצלחנו לשכנע את בורית הזאת לנו להישאר פה. איך את תמיד משיגה מה שאת רוצה? את חייבת ללמד אותנו. זה קל. קודם כל, את צריכה להאמין שמה שאת מבקשת הכי מגיע לך בעולם. ואז את צריכה להסתכל לבן אדם בעיניים, ולא משנה מה, לא להוריד ממנו את המבט. אוקיי, אני מוכנה. הסנדוויץ' חמאת בוטנים וריבה שיש לך בתיק. תני לי אותו. לא יקרה. זה לא עובד. שלום. היי, אתה אח של בן, נכון? כן, אני תמר. אני מקווה שאתה יותר נורמלי ממנו. בוא, כנס. איך אנחנו יכולות לעזור לך, תמר? נעלם לי הטלפון, ואני חושב שגנבו לי אותו. אנחנו משרד לפתרון בעיות. לא עבדות ומציאות, ובטח שלא משטרה. צערות. אבל אני חייב למצוא אותו. אז תנסה לחשוב מה עשית איתו. אולי סתם השארת אותו איפשהו? אתה יכול גם לשאול את מוטי השומר. לפעמים ילדים מביאים לו דברים שמצאו. או שתית למודה. בהצלחה, חמוד. כל התמונות של שוקו הכלב שלי נמצאות שם. הוא מת לפני חודש. בבקשה, תעזרו לי. אוקיי, אנחנו נעזור לך. מה, נחפש עכשיו גנב? לא, נחפש את הטלפון. איפה ראית אותו פעם אחרונה? בתיק שלי. היום, בבוקר. השארתי אותו בכיתה, וכשחזרתי מההפסקה, הוא לא היה שם. בטוח מישהו גנב לי אותו. אוקיי. תקשיב, תכניס את הטלפון שלך לפה, ואנחנו נבדוק את זה. וואי, תודה, מליה. כיף. תודה, ביי. ביי. ילד חמוד. בכלל לא דומה לאח שלו. למזלו. מה את עושה? אוקיי, טלפון שלי תמר זמין ומחייג. אה, אז את מחכה שהגנב יענה לך פשוט. אוקיי, תקשיבו, אני שולחת לכם את המספר שלו. בואו נתפצל וננסה להתקשר אליו. אולי נשמע את הצלצול. סיכוי קלוש. אבל סיכוי. כן, לקחתי פרי, די להתקשר אליי, אמא. הלו? שלום, עם מי אני מדברת? ליבי. זאת אני. מי זאת אני? אתם רוצים לדעת מה אני עובר? בעברית קוראים לזה משבר. כי ככה זה ואין מה לדבר.